הפודקאסט של יעלי. מדברים פתוח על הרגעים שאין בהם מצב רוח. בהנחיית יעלי נגב. שלום לכולם, ואיזה כיף שהצטרפתם לעוד פרק בפודקאסט שלי. היום אנחנו הולכים לדבר על נושא שאני באופן אישי חוויתי לא מעט, ואני חושבת שכל בן אדם חווה, וזה העניין של רושם ראשוני. אנחנו בעצם בכל מקום חדש שאנחנו מגיעים, תמיד חשוב, אומרים לנו, אין הזדמנות שנייה לרושם ראשוני, אם זה לא יודעת, איזה קורס שאני עושה, מפגש עם חברים חדשים, דייטים, שזה הנושא החם והחשוב ביותר, אז קודם כל, איך אנחנו מתמודדים עם כל הדבר הזה של רושם ראשוני, בעיקר בדייטים שאני מתכוננת לדייט, או איך אני יוצאת לדייט, באיזה גישה אני בכלל מגיעה לדייט, ועוד המון נושאים שכמובן הולכת לדבר איתי עליהם, הבחורה שאני אוהבת במיוחד, ליז איינס, מאמנת NLP, מדהימה, מעבירה סדנאות חזון, אתם יכולים לחזור כמה פרקים אחורה, לפרק שלי ושל ליז, על זימון מציאות, ליזוש, מה העניינים? שלום יעלי, איזה כיף לחזור לפה. וואו, אני סופר מתרגשת שאת פה איתי, ואנחנו יכולות לדבר היום על הנושא המטורף הזה, שנוגע לכל כך הרבה גברים ונשים, ואגב, בכל מיני גילאים, זאת אומרת, מגיל 20 אני כבר מתחילה לצאת לדייטים, ואפילו כאלה בפרק ב' שגם חווים את עולם הדייטים, עולם לא קל. נכון. זה יכול להיות עולם מורכב, נכון. אבל גם יכול להיות עולם ממש טוב, ואפשר שיצא משם הרבה דברים טובים. נכון, חד משמעית. את יודעת, כל הדבר הזה של רושם ראשוני, הוא מעורר המון לחץ, של כאילו, איך יתפסו אותי, מה יחשבו עליי, ותמיד אנחנו חייבים להיות בגרסה הכי טובה שלנו. נכון. ואני רוצה לשאול אותך, שאנחנו מדברות על רושם ראשוני בדייט. מה לדעתך קובע את הרושם הראשוני? אוקיי. אז תראי, כשאני מדברת על רושם ראשוני, את יודעת, אנחנו בכל מקום מגיעים, כן. והדבר הראשון שנוצר זה הרושם הראשוני. נכון. את יודעת תוך כמה זמן נוצר רושם ראשוני? כמה? בין 3 ל-7 שניות. די. כן. וואו, זה כאילו, זה טס. בשנייה, ממש. אוקיי. הראש שלנו, המוח שלנו, ישר קולט מול מי אנחנו עומדים, נכון. ואנחנו ישר מכניסים את זה לאיזושהי תבנית, של בעצם מי נמצא מולנו. וזה נכון. אנחנו לקחנו מחוויות שהיה לנו, ומאנשים שהכרנו. ישר זה נכנס לאיזושהי תבנית. מעניין. אוקיי? אז בעצם כשאנחנו מגיעים לאיזשהו מקום, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות, זה הפנים שלנו. כשאת רואה עכשיו בן אדם, ואת רואה את הרשת פנים שלו, מה הדבר הראשון שבולט לך? החיוך. לגמרי. כשאנחנו מגיעים למקום ואנחנו מחייכים, אנחנו מגיעים פתוחים. נכון. אנחנו מגיעים עם אנרגיה. עכשיו, אנחנו לוקחות את זה לעולם הדייטים. כן. אז אני אומרת לך שבעצם בכל מקום, אם זה רעיון עבודה, אם זה להגיע לפגוש מישהו חדש. נכון. הדבר הראשון זה חיוך. הכי חשוב. הכי חשוב. הרבה אנשים אומרים, אני מסתכל על העיניים ועל החיוך. נכון. זה אומר לי הרבה. נכון. ואני מאוד מתחברת לזה. אני חושבת שאחד הדברים שאני מאמינה בהם, אגב, זה שהעיניים זה החלון של הנשמה. שאתה יכול לראות, שאתה אומר, יש לו עיניים טובות. נכון. קראת את המשפט הזה? אז אני מאוד מאוד מתחברת לזה. איזה טעות, ככה, את רואה עם המטופלים שלך, שאנשים הכי עושים בדייטים ראשוניים, או... אז קודם כל להגיד לך שברמת הרושם הראשוני, כן. כשאת מגיעה לאיזשהו מקום, כן. אז חשוב מאוד לשדר איזושהי שפת גוף. את יודעת שאיך נוצר הרושם? הוא נוצר מכמה דרכים. אוקיי. קודם כל, זה באמת, מה את משדרת בשפת גוף שלך? זה הדבר הראשון. הדבר השני, זה הטונציה. זה כאילו, איך את אומרת את מה שאת אומרת. כן. והדבר השלישי, זה מה את אומרת. אוקיי? זאת אומרת, אם אני אקח את זה רגע באחוזים, 55% שפת גוף, 38% זה הטונציה שלך, זה איך את אומרת את הדברים, ו7% זה המילים שאת אומרת. וואו. ככה בעצם נוצר הרושם. ואם אני אקח רגע את השפת גוף, ואני אכניס לשם את שאר הדברים, אז מה את משדרת? בפתיחות שלך. כן. בלחיצת יד שלך. נכון. אם את מגיעה עכשיו ומשלבת ידיים, כן, מדברת על טעויות. ואני כזה כאילו קצת קשה כזאת, נכון. מדברת על טעויות. כן. מגיעה, היי, שלום, נעים מאוד, מבט מושפל, בלי חיוך,
משדרת לחץ, משלבת ידיים, שזה מראה על איזשהו מקום סגור. לפעמים אנשים יפרשו את זה כמתנשא. וואו, מאוד. כמה נשים אומרות, תמיד שרואים אותי בהתחלה, חושבים שאני סנובית. נכון. אבל אני מה זה לא כזאת, ואני לא מבינה למה הם חושבים את זה עליי. נכון. אז זה סופר חשוב, קודם כל, לבוא בפתיחות ובאנרגיה. נכון. האנרגיה שאת משדרת, כשאת נכנסת לחדר, יש אנרגיה. נכון. וגם כשאת מגיעה לדייט ראשון. אז בואי רגע נתחיל להתמקד באיך מגיעים לדייט ראשון. אני אגיד לך איך אני מגיעה, ואז תגידי לי... מעולה, תגידי. איי. טוב. סתם, אבל אני תמיד כאילו כזה מחייכת, איי, מה קורה, איך אתה, איך עברה לך הנסיעה, או כזה כאילו, טיפה לשבור את הקרח, כי אני יודעת שגם הוא בטוח בבש. נכון, קודם כל זה מאוד חשוב לשבור את הקרח, ולהגיע באמת פתוחה, לבוא באנרגיה. זאת אומרת, לא משנה אם עכשיו הגעת מהעבודה, את יכולה להגיע ולהיות עייפה, וגם תחשבי על זה שאנשים עוברים דייטים, זאת אומרת, הם עושים דייט אחרי דייט אחרי דייט, יש את האנשים, זה נחלק לשני סוגי אנשים. יש אנשים שעובדים בזה, ממש. יש אנשים שעובדים בזה, ויש אנשים שכבר התעייפו מזה. נכון. ואחד הדברים שיותר קשה לעשות, אבל מאוד חשוב לעשות, זה איפוס דייט. זאת אומרת, כמו שאת עושה קונטרול אלט דילית במחשב, רגע לאפס. ולחשוב, לבוא בסקרנות, לבוא לדייט ולהגיד לעצמך, אוקיי, אני לא באמת יודעת מה אני הולכת לפגוש, אני מגיעה בסקרנות. אחד המשאבים, אגב, האהובים עליי, זה באמת סקרנות. לבוא סקרנית לדברים, אני לא יודעת מה יפגוש אותי, אני לא יודעת מה יהיה. נכון. אבל אני סקרנית לראות. נכון. אני חושבת שהרבה אנשים מגיעים מראש עם איזה... עם תבניות, עם תבניות. וזה גם מה שאני אומרת, שגם לפעמים הרושם הראשוני שבן אדם עושה, יכול מאוד להיות שזה לא מה שיהיה בהמשך. כן. אבל כדי להגיע למקום, כשאתה מגיע, תגיע פתוח, נכון. אז זה כבר פותח אותך להמשך הדייט. מדהים. אגב, אני רוצה לשתף אותך באיזה סיפור דייט שהיה לי. כזה, הוא אסף אותי והכל היה בסדר, וגם היה כאילו לטעמי, נראה טוב, ובאוטו בדרך לבר, אז דיברנו על נומרולוגיה, על מספרים, שזה תחום העניין שלי, ואז הוא אומר לי, די, נו, את באמת מאמינה בזה? עכשיו... מה זה עשה? חיבה אותי לגמרי, הייתי מתה כבר לחזור הביתה. עכשיו, אני אומרת, מה מפריע לי? אז אמרתי לו, הראשון? חד משמעית, מה, אני לא, אין לי מה להמשיך את הדייט הזה, אם כאילו הבחור מבטל אותי ב5 דקות הראשונות. עכשיו, תראי, אני מבינה שלא כולם חייבים להאמין במה שאני מאמינה, לכל אחד יש את האורח חיים שלו, את האמונות שלו, וזה סבבה. מה שלא סבבה עבורי, זה שמבטלים. ואז אמרתי לו, תקשיב, וואלה, זה טיפה גורם לי להרגיש שאתה מבטל, אני מבינה שאתה לא מתחבר, ואז הוא אמר לי, וואי, אני סופר מצטער, אני לא התכוונתי, להפך, אני פשוט בן אדם מאוד מאוד פרקטי. אז אמרתי לו, אז למה לא אמרת את זה פשוט ככה? כאילו, אתה הצגת את זה, וזה בדיוק מה שאמרת, שכאילו, הוא שידר לי משהו... כאילו זה לא מעניין אותו, כי הוא לא מאמין בזה. בדיוק. כן. וזה כל כך... ואז כאילו, בגלל שגם דיברנו וכזה, השארנו את העניינים, וואלה, דווקא היה סבבה. כאילו, היה די טוב, ומשם זה עלה. כן, זה מוביל אותי, זה לא מפת העולם שלך, אבל תקבל. בדיוק. תקבל. שזה סופר חשוב לי. נכון. מה עוד את יכולה להגיד לי על דייט ראשון ורושם ראשוני? מה עוד חשוב לדעתך לזכור? אז קודם כל, בואי נדבר על הכנה לדייטים. הכנה לדייטים. לפני שאתה מגיע לדייט, יש לך קודם כל הכנה לדייט. חשוב. אוקיי? אז מה שכן חשוב זה, את יודעת, הרבה מגיעות או מגיעים לדייט, ומה הם חושבים? מה הצד השני יחשוב עליי. ואז את מתחילה להיכנס לאיזשהו סרט, או לאיזשהו לופ עם עצמך, ולהגיד, אוקיי, רגע, מה אני רוצה לשדר? איך אני רוצה להיראות? מה אני רוצה להגיד? שאני לא אשמע ככה, שאני לא אשמע ככה. נכון. אני באה כמו סוג של אודישן, כאילו אני באה לאודישן. יופי. אני נבחנת. יופי. חשוב ממש, כשאת מגיעה לדייט ראשון, לבוא במיינד אחר. הפוך. כן. מה בעצם אני רוצה לראות אצלו? זאת אומרת, מה חשוב לי שיהיה אצלו? אני באה ממקום בוחן. בדיוק. אוקיי? כשאני באה ממקום בוחן, אז אני באה יותר רגועה, והדייט הוא הרבה יותר זורם. דרך אגב, אפילו ברעיון עבודה, כשאת מגיעה לרעיון עבודה, הרבה פעמים את מאוד מאוד רוצה להתקבל למקום עבודה, ואת אומרת, מה שואלים אותי, ואיך מראיינים אותי, ומה אומרים. אני אומרת, יצא לי לעשות כמה רעיונות עבודה, לעובדים, לאנשים, בעברי, ותחשבי על זה, כשאת
מגיעה להתראיין במקום עבודה, את לא מתראיינת חד צדדי. נכון. אני תמיד אומרת, באה לבחון. אני מראיינת אותך, אבל את גם בוחנת אותי. נורא חשוב שיהיה לך מקום עבודה שאת אוהבת לעבוד בו, שיהיה לך פה וייבים טובים, שעכשיו הרעיון הזה, שאת תראי מי נמצאת מולך. נכון. לי נגיד נורא חשוב שיהיה מולי בן אדם אנושי, שמבין, שמסתכל בעיניים. נכון. אז כשאת יושבת כבר בדייט, את יושבת, ואת אומרת לעצמך, אני עכשיו בוחנת את מי שנמצא מולי. כאילו, רגע, אני מסתכלת על הערכים שלי, ומה אני רוצה לראות בבן זוג שלי? לגמרי. בבן זוג פוטנציאלי. הפוטנציאלי. נקרא לזה ככה. אני רק, חשוב לי כן שנדגיש איזושהי נקודה, שלבוא ממקום שאני בוחנת, זה לא בהכרח להתנסה. לא מתנסה. בדיוק. ממש לא ממקום מתנסה, אלא אני אפילו אגיד את המילה נוכחת. כשאת מגיעה לדייט, תהי נוכחת. מעניין. זאת אומרת, ממש חשוב גם לא עכשיו להתחיל לחשוב קדימה, ולהגיד, רגע, אני באה לפה עם הגדרות. מבחינתי, זה הולך להיות בעלי לעתיד, איתו אני הולכת להביא ילדים, זה לא. אני מגיעה, ואני נוכחת, ואני באה בסקרנות, ואני שואלת שאלות. שואלת שאלות אבל כלילות. כן. מאוד חשוב שהדייט הראשון יהיה דייט כליל. חשוב לראות איפה אני רוצה לעשות את הדייט. זאת אומרת, יש הרבה אפשרויות. זה יכול להיות דייט בבית, דרך אגב, אבל אז דייט בבית, מה קורה? אני לא אוהבת בכלל דייט ראשון בבית. לגמרי, למה? כי אני חושבת שבית, במהות שלו, זה משדר אינטימיות. זה משדר משהו להכניס למרחב הפרטי והאישי. זה הטריטוריה שלי. ואני חושבת שזה צריך להיבנות. נכון. זה מגיע בשלב המאוחר יותר, כשאתה כבר מרגיש הרבה יותר בנוח לחשוף את הבן אדם השני לעולם שלך, למרחב שלך. אגב, אם יש מישהו שמציע לבחורה דייט בבית, היית אומרת לה ללכת, או... זה נורא תלוי כמה זמן הם מכירים. דייט ראשון? זאת אומרת, דייט ראשון לא. אני לא ממליצה לעשות אותו בבית, אני ממליצה לעשות אותו באיזשהו מקום, גם תשאלי אותי על מסעדה נגיד, עכשיו לבוא ולחשוב. קצת כבד, לא? כבד. להזמין אוכל. אני אוכל את הפסטה עכשיו. תוך כדי את אוכלת ומדברת, ואם נמרח לי, לא נמרח לי. פחות מתאים. כן. ללכת לאיזה בר נחמד, לעשות איזשהו דייט כזה קליל, של שאלות כלילות. אפילו, את יודעת מה, כן הייתי ממליצה ללכת למשהו כזה משחק של באולינג, או ביליארד. חמוד, כזה קצת שעובר כזה מקליל, שעובר את הזה. בדיוק. כשאת כבר מתיישבת, ואת בדייט, אז באמת כמה דברים של לא לעשות, זה בעצם לא לשאול שאלות מעמיקות, של רגע, מה קורה איתך בחיים? הילדות שלך, ספר לי. לא להפוך למטפלת. וואו, סופר חשוב. כן. קורה המון. לגמרי. במיוחד כשאת גם מגיעה מהעולם הזה, ואז פתאום את מתחילה לחפש את השאלות. נכון. לא לחפש הרבה תשובות בדייט הראשון. זה דייט שאמור לזרום, להיות קליל. כן. כן, להקשיב לבין השורות. כי כשאת נוכחת בדייט, אז מאוד מאוד חשוב גם לראות, כחלק ממה שאמרנו שאני באה כבוחנת, אז בעצם לבוא ורגע לראות גם את הצד השני, לבחון את התנועות גוף שלו, לראות, הגענו, הוא עכשיו הזיז את הכיסא כדי שאני אשב, איזה נחמד זה. מקסים. את יודעת שבאחד הדייטים הראשונים שלי, אז הבן זוג שלי פתח לי את הדלת באוטו. וואו. זה הרשים אותי. אני לא בטוחה שהיום כבר עושים את זה. היום כבר לא עושים את זה. אבל זה בהחלט איזושהי מחווה כזאת ג'נטלמנית כזאת, ונורא נעימה. כן, זה גם קצת שונה, כי זה לא משהו שכל אחד עושה, בטח לא אחד שיוצא למלא דייטים. נכון, אני מסכימה. מה עוד לא לעשות? לא לבוא, כמו שאמרת, בצורה מתנשאת. כן. באמת לבוא פתוח, לבוא בסקרנות, לבוא ולשאול שאלות. כמו שאמרנו, לדבר על דברים שהם, נגיד עכשיו את מספרת לי על המקום עבודה שלך. כן. אז מה, לא לעשות? לא לעשות one woman או man show. זאת אומרת... עכשיו אני מתחילה באיזה נאום, מה אני עושה שם? פחות. זה שיחה של פינג פונג. כן. אוקיי? חשוב שאת תדברי, ואני אדבר, ואת תדברי, ואני אדבר. זאת אומרת, ממש לייצר איזשהו שיח. מעניין. ובאמת, להסתכל בלבן של העיניים, להישיר מבט. כן. לדבר ככה בצורה נעימה ונינוחה, וגם פחות חטטנות. כן. לא שאלות חטטניות, כמה אתה מרוויח? בול, זה אחד הדברים שאני חייבת באמת להגיד את זה למאזינים, כי כל כך הרבה אנשים חוטאים בזה, והם כאילו לא מבינים אפילו, לא שמים לב. אבל להיכנס לשיחות של כסף, יש לי השקעות, אין לי דירה, קניתי זה, כן, אני מרוויח ככה, לא.
פחות. לא שם, זה לא מתאים, זה לא לעניין, זה לא רלוונטי, וזה מבחינתי חוק. נכון. בדייטים ראשונים, לא רק דייט ראשון, דייטים ראשונים, לא מדברים על כסף. נכון. עכשיו, יש לי חברה שאמרה לי, למה? אני מדברת איתם על השקעות, והם מתלהבים שאני מבינה. כן, זה העולם שלה? היא רואה חשבון, בגדול. אוקיי. אבל עדיין, צריך לשים את הגבול. נכון. כמו שאני מטפלת, אבל אני לא אכנס למקום טיפולי. זה גם, זה שהיא רואה חשבון, לא אומר שלדבר על כסף בכזאת פתיחות, של השקעתי פה והרווחתי ככה, נראה לי פחות מתאים. לא מתאים לדייט ראשון. אני מסכימה איתך. עכשיו בוא ניקח אותך לימים שלפני הדייט. את יודעת, נניח אני דיברתי עם איזה בחור, חמוד, היום יום ראשון, קבענו, 5 בערב, בירה, מקום מטורף, יופי, כיף. איך מתנהלים עד יום 5 לדעתך? תראי, יש התלהבות, יש ככה התרגשות, אנחנו מחכים ליום 5, אז מה עושים עד אז? מה, מדברים בטלפון? לא מפסיקים לתקשר, וואטסאפים? ההמלצה שלי, זה ממש לעשות טעימות, זאת אומרת, כן לשמור על תקשורת, כן לדבר. לשמור על האש, לשמור על הגחלת. כן, לשמור על הגחלת, כן לתקשר, כן לדבר, לא יותר מדי. כי אז מה שיקרה בעצם, כל מה שאנחנו ככה שומרים לקראת הדייט, כבר דיברנו בטלפון, כבר שלחנו בוואטסאפים, אנחנו מגיעים כבר רבועים. בדיוק, כאילו אנחנו עד הדייט אנחנו בתקשורת, ויש אוקסיטוצין, אנחנו מתלהבים. כן, כן, לעשות טיזינג, לדבר קצת לקשקש, ככה לבנות קצת על הדייט, ואז להגיע לדייט, ושם כבר... אני מסכימה איתך מאוד, אני גם אוסיף ואגיד שאני, ככל שאני מדבר יותר, אז הפנטזיה בראש שלי, והציפייה בראש שלי. אני בונה אותה. כן, ואז אני מגיעה לדייט, ופתאום יש ריח גוף, פתאום יש, לא יודעת, את הבוסם שלו, את לא יודעת, כל מיני מימיקות, דברים שעזבי, נשים זה, אבל... את מביאה, עכשיו את מתחילה להוציא מהדייטים. אבל כן, דברים... דרך אגב, אמרת ריח גוף, את יודעת שריח גוף זה אחד המרכיבים שמושכים, או שדוחים. וואלה. ריח גוף זה אחד הדברים יותר ממש חשובים שצריך להיות מודעים אליו. מעניין מה שאתה אומרת. כי לא משנה כמה אני אשים קרמים, בוסם, עניינים. יש פסמים ספציפיים, אפשר לבדוק. מגלה פה איזה טריק. יש פסמים ספציפיים שהם יותר מושכים. זה מוכח. מה את אומרת? אומרת. מעניין. יפה, אהבתי מאוד. אם עכשיו תבוא אלייך בחורה ותגיד לך, תקשיבי ליז, כאילו, קבענו דייט ליום בערב, השעה כבר 6, לא דיבר איתי. מה את אומרת לה? אז קודם כל אני אנסה להבין רגע מי זו, אם זו אחת שככה ממש נכנסת לסרטים או שלא, ואני גם אבדוק מה הייתה התקשורת קודם. יכול להיות שהוא חוזר עכשיו מהעבודה, יכול להיות את יודעת, וגם אין חוקיות. את רוצה לדעת אם מתקיים הדייט? תשלחי וואטסאפ. מעניין. אבל זה יכול להיות גם וואטסאפ מאוד פשוט, של רק בודקת, שאנחנו נפגשים בשעה ככה וככה, זה לא מראה על איזשהו לחץ. אני אגיד שדווקא אני קצת יותר נוקשה בדבר הזה, ומבחינתי, אם קבענו דייט, ולא הייתה שום תקשורת, ולא היה שיח במהלך היום, והשעה כבר 6 בערב, הדייט הזה לא קורה. מבחינתך זה לא קורה. זה חד משמעית לא קורה, גם אם הוא ייזכר ב8, ויגיד לי, אז מתי? ואם זה בן אדם שהוא מאוד מאוד עסוק, והוא בפגישות כל היום? גם אני עסוקה, מאוד אפילו. ואני חושבת שבסוף למצוא את הדקה 2, להגיד, אני עסוק, אני אדבר איתך מאוחר יותר, נפגשים היום, זה לוקח בדיוק, באמת, היום גם יכול להגיד את זה לסירי, והיא כזה מקלידה, זה לוקח ממש דקה. זאת אומרת, זה משהו מבחינתך ששובר דייט. חד משמעית, ואני גם מעבירה את זה הלאה למתאמנים שלי, כי בעיניי זה איזשהו גבול, שאני לא... תראי כמה חשוב להציב לעצמך את הגבול. חד משמעית. את הערכים שלך. נכון. את מה את מחפשת. אגב, גם לגברים, בסדר? הפוך, גם שגבר עכשיו שהולך לאיזה מישהי, נפגשים היום, והיא לא עונה לו איזה 5 שעות נעלמה. גוסטינג. בדיוק. הדייט לא רלוונטי. כאילו, זה לא... כן. אני אומרת לו מראש, תמשיך הלאה. אוקיי. וגם נניח והוא נעלם, אז זה לא שדיברנו בפעם הראשונה רק היום. תעדכן אותי לפני. בדיוק. אוקיי, חשוב להתנהל באנושיות. את יודעת, אנחנו יכולות לקרוא לזה דייטים, ואנחנו יכולות לקרוא לזה, אבל בסוף מאוד חשוב לבוא,
זה קצת קשה להגיד נטול אגו לחלוטין, כי בדייטים ראשונים חשוב לנו לשדר איזשהו משהו, ולהראות איך אנחנו ומה אנחנו, ולגרום לצד השני אולי להימשך קצת יותר, והציפייה הזאת שימשך גם דייט שני ושלישי. את יודעת, ויש כאלה שבאמת, כמו שאת אומרת, עובדים בזה. נכון. וכבר כל כך רוצים זוגיות, שזה כבר... בא לי שיקרה, יאללה, די, אין לי זמן. בא לי שזה יקרה. נכון. עכשיו אני אשאל אותך את שאלת השאלות. כן. נשיקה בדייט ראשון, כן או לא? וואו, זה כל כך תלוי, זה כל כך תלוי, זה כל כך מה הבטן שלך אומרת. אני תמיד אומרת שבכל דבר בחיים תעבדי עם הבטן, תעבדי עם התחושות שלך. אני מסכימה, מאוד. אם את באה, והדייט הוא באמת זורם, והוא קליל, ואת רואה שהבן אדם, שאתם מסתכלים אחד לשני בעיניים, את יודעת, יש כימיה בין בני אדם. כימיה, יש מה שקוראים לו רפור, הטנלפיסטית. אבל בוא נסביר למאזינים שלנו באמת מה זה. אוקיי, אז רפור זה בעצם כימיה בין אנשים, ואת הרפור אפשר לייצר. איך אנחנו מייצרים את הרפור? קודם כל, אנחנו ממש מגיעים ומתחילים לדבר על דברים שהם משותפים. את מכירה את זה שאת נכנסת לחדר, ואת רואה פתאום איזשהו מישהו או מישהי? זה קרה לי איתך. נכון, יואו, זה ממש קראנו. ושזה מדהים, שהגענו והכרנו באיזשהו קורס משותף, ואני הגעתי באיחור. ולדי חיכה כיסא. היחיד שהיה שם. זה מטורף בעיניי, ואיזה כיף שזה קרה. אין סתם, אין טירופי מקרים. נכון, וכבר נוצר בינינו הרפור, והרגשתי את הכימיה שיש בינינו, ואת הפתיחות, כי הרגשתי שגם את באת פתוח, ואני באתי פתוחה. מאוד. ובדיוק על זה אני מדברת. נכון. ויש אפשרות גם לייצר את הדבר הזה, את הכימיה הזו. וכשאמרתי ודיברתי על שפת גוף, אז בדיוק על זה אני מדברת. לצורך העניין, עכשיו אנחנו נמצאות בדייט. כן. לעשות את זה קצת בצורה מודעת אפילו. ברור. אז זה שנמצא מולי מדבר וטיפה מגיע קדימה. מה אני אעשה? ראית בצורה אוטומטית מה עשית עכשיו? התקדמת. קדמתי עוד קצת. התקדמת. שימי לב איך את יושבת, שימי לב איך אני יושבת. נכון. זה רפור. בדיוק. זה רפור. נכון. לשים לב, זה בדיוק מה שאני אומרת, כשאת מגיעה לדייט, תשתדלי ככה, זה לא פשוט לעשות את זה, אבל זה מיומנות. כן. תתחילי לראות מה קורה בין המילים. כן. תתחילי לקרוא את הסיטואציה. זו הכוונה שלי בלבחון. כאילו, זה לא רק התוכן, זה לא רק השיח שהוא אומר לי, וואי, את מהממת. לא. אבל אם הוא כזה יושב אחורה, ואומר לי, כן, את מהממת. נכון. נכון. צריכה להיות הלימה בין מה שהוא אומר לבין השפת גוף שלו. כן. את צריכה להרגיש שהבן אדם שנמצא מולך הוא אמין. לי תמיד אומרים ככה, את מהממת. כי את מהממת. זה אמיתי. סתם, אני כמובן צוחקת, ובסוף, תראי, כימיה זה סופר חשוב, אבל אין מה לעשות, גם העולם הוא לא ורוד, ולפעמים אנחנו נחווה דחייה. וזה לא נעים. זה טבעי. זה טבעי, וצריך גם לקחת את זה בחשבון. זה לא צריך לנהל אותי במהלך הדייט, נכון. אבל זה כן חשוב לקחת את זה בחשבון. יש לי עוד, מקודם חשבתי ששאלתי את שאלת השאלות, אבל עכשיו מגיעה שאלת השאלות. שלי. מי משלם בדייט? איזה שאלה. זאת השאלה. זאת שאלת השאלות, כי עוד, את יודעת, זה גם חלק מזה שאת יושבת בבית ואת מכינה את עצמך לדייט. אני כמעט בטוחה שכל אחת שיוצאת לדייט חושבת איך להתנהל שם. נכון. אז אני אגיד שגם פה, אני הכי דוגלת להתנהג בצורה טבעית. זה מאוד מאוד, איך זה מתנהל הדבר הזה? מגיע חשבון, רק לספר לך איזשהו סיפור על חברה שסיפרה, אוקיי. זה שהגיע חשבון, והבן אדם השני קם לשירותים. אמא. אז ככה לא להתנהג. לא, איזה בושות. לא. וואו. אבל איך כן? מגיע חשבון, וגם פה, דרך אגב, זה איזושהי אינדיקציה, כדי לראות איך הצד השני מתנהג, כי זה איזושהי סיטואציה שהיא טיפה מלחיצה. נכון. את יכולה לראות איך הוא מתנהג, בזמן לחץ, לראות כמה הוא מתעקש. אני אשלם, לא אני אשלם. קודם כל, בשביל הנוחות שלך, תציעי גם לשלם. וואו. זה חשוב. אני לא מציעה. את לא מציעה בכלל? לא, אני אומרת לך הכי אמיתי, אני חושבת יש תפקידים ברורים בין גבר לאישה, וכחלק מהתפקיד של הגבר, או הרצון שצריך להיות לו, ככה להרשים ולהוביל, אז הוא צריך לשלם. אני אפילו לא עושה כאילו עם הארנק. ברור שאחרי זה אני אגיד תודה, ואני אתן לו חיבוק, וגם נשיקה בלחי, וכאילו אני יעוף על זה, ואעריך את זה.
אבל אני לא אשחק את המשחק של כאילו, ואני גם לא אציע. אלא אם כן, אני יודעת שאני לא בעניין חד משמעית, ואז אני לא אתן לו לשלם עליי, שאני יודעת שאין לזה המשך, אז שם אני כן. אוקיי. אבל... שמעת את הסיפור של הבחור ששלח לביט, אחרי שהוא שילם עליה, שילם עליה וזה לא עבד. תקשיבי, זה הזיית ההזיות, כן? אבל אני מאוד מסקרן אותי גם הגישה שאת אומרת, של כאילו... כן, כי קודם כל בעיניי זה מראה על זה שאת לא תלויה. זאת אומרת, זה נחמד. כן. וגם, אם כבר את בקטע שהוא ישלם, אז לפחות בדייט הראשון להגיד איזשהו משהו כזה, כמו, אוקיי, אם הוא מתעקש, אז אוקיי, בכיף, תודה. אתה יודע מה, פעם הבאה אני אשלם. ואז זה גם מראה על המשכיות. נכון, שאני כאילו כבר חושבת על הפעם הבאה. כבר בדייט השני. מהמם, זה טוב. זה גם סוג של לשתול מחשבות, כי אז אני כזה, וזה מאוד מחבר. אני מתחברת לזה מאוד. מה עוד לדעתך חשוב לזכור בדייט ראשון? איך שאני באה או איך שאני מתנהלת? אני אספר על זה שרגע, גם לפני הדייט, זה לשבת ולדמיין את עצמי. איך אני הולכת להתנהג שם? ומה אני רוצה לשדר, מה אני רוצה ללבוש. חשוב, אגב. מאוד חשוב. העניין של הלבוש. זה לגמרי חלק משפת גוף בעיניי. כן. זאת אומרת, את מגיעה, להגיע עם כזה ז'קט, אולי זה טיפה רשמי מדי. וגם חשוף. ולהגיע אולי. חשוף, מה זה משדר לצד השני. נכון. ולגבר? גם לגבר, דרך אגב, תבוא עכשיו עם טוקסידו, אז אני קצת פחות בעניין. כן, טיפה מלחיץ. אבל תבוא קז'ואל, תבוא כזה קליל. כפכפים אני פחות בעד, האמת. גם פחות, ושוב, ותלוי לאן אנחנו יוצאים. זאת אומרת, הכל זה תלוי סיטואציה. מעניין. לחשוב יותר מדי, overthinking, זה גם פחות טוב. לזכור, כשאת מגיעה לדייט, להיות נוכחת, לשאול שאלות כלילות, לחשוב כבר על 2-3 סיפורים כאלו, שבא לך לספר על עצמך, להתמקד בעצמך, להקשיב מאוד לצד השני. איזה מילים יוצאות מהפה? זאת אומרת, אם זה בן אדם עכשיו שבא ומספר לך על כמה קשה לו, וכמה כואב לו, או כמה הוא נלחץ, קצת לשים לב, ולהקשיב לסיפורים. להקשיב. אני גם מדברת איתך על מה קורה אחרי הדייט. שזה חשוב. נכון. לא, אני סקרנית, מה קורה אחרי הדייט? אוקיי. אז א', יש את אלה שמתייעצות. את מכירה את המתייעצות? מתקשרות לחברה? גרוע, בעיניי גרוע. תקשיבי, היה לי ככה וככה, הוא אמר לי וזה, ובדיוק הוא שתה את הכוס, ואז אני כאילו הסתכלתי, והיה לנו מבט בעיניים. יפה. אז מה את אומרת? להמשיך לדייט שני? להגיד לך, יעלי, זה לא שאלה של אף אחת. בדיוק. כי אחת השאלות היותר חשובות שתשאלי את עצמך, זה לא מה הוא חשב עליי בדייט, אלא איך הרגשתי כשאני לידו. וואו. ממש תבדקי עם עצמך, מה הייתה התחושה? איך הרגשתי שאני לידו? כן. הרגשתי בשיא שלי, הרגשתי פתיחות, הרגשתי שאני יכולה להיות אני. הכי חשוב זה להיות את, וליהנות מהתהליך הזה, ליהנות מהדייט. כשאת יוצאת מדייט, ואת מרגישה שנהנית, עשית את שלך. נכון. גם אם יהיה דייט שני וגם אם לא. נכון. כי את יודעת, מדייט לדייט גם לומדים. בדיוק. מצד אחד אני אומרת לך לאפס את הדייטים, נכון. אבל מצד שני, את יכולה ללמוד איך את רוצה להתנהג מדייט לדייט. נכון, מדייט הבא. מדהים, מעניין. אז כן חשוב להגיע אחרי הדייט, וממש לנתח אותו עם עצמך. מה היה לי טוב? מה אהבתי שהוא אמר? אולי גם מה פחות אהבתי? איך אני רוצה להתנהל בדייט הבא? מעניין. ועוד משהו שרציתי לדבר עליו, כן. זה, את מכירה את הדייטים האלו, שאת מגיעה, ואז את אומרת לעצמך, לא היה את הקליק. לא, כן, זה לא עבד. זה לא עבד. לא היה פה את החיבור. לא היה משיכה אפילו, כן. הרבה מדברים על משיכה, לא יודעת, זה לא, אם זה לא קליק. בדרך כלל, כשיש את ההתלהבות הראשונית, ממש, בדייטים הראשון ויוצאים באורות, זה לא מחזיק. בדרך כלל. אני לא אעשה כזאת הכללה, אבל לשים לב שיש מקומות שבאמת יש את ההתלהבות, ויש מקומות שמדייט לדייט זה משהו שהוא נבנה. נכון. אז גם מאוד חשוב לחשוב רגע עם עצמך, מה מבחינתך זה ביג נו-נו, אני לא ממשיכה לדייט שני, ולשאול את עצמך, אם אני ממשיכה לדייט שני, מה הפריע לי שם, או מה מאוד אהבתי, ואני מסוגלת להמשיך עם זה.
מעניין. זאת אומרת, לא ישר להגיד, לא, התפוצצתי פה, אין מה להמשיך. לגמרי. כן, רגע, לתת לזה את ההזדמנות, ודווקא נתת פה נקודה מאוד מאוד חשובה, של דייט שהוא וואו, הוא בדרך כלל לא תהיה לו המשכיות. וזה נורא נכון. כי קשר אמיתי, זה קשר שנבנה נכון. צעד צעד, יכולה להיות משיכה מינית בעיניי שהיא וואו. שזה מאוד חשוב. ולא לממש אותה כמובן בדייט הראשון, זה גם בעיניי. אני מסכימה. חשוב. אבל כן לזכור את הדבר הזה, שאני לא חייבת ללכת בציפייה שיהיה לי וואו, אלא אני צריכה באמת לראות, כמו שאמרת, איך אני מרגישה שם. נכון. מדהים. ממש לבוא ממקום בוחן. ושוב, לעשות את ההכנה של איך אני רוצה להרגיש, כן. ואיך הרגשתי אחרי. זה ממש אפילו לקחת לעצמי ולקטלג את זה אפילו במספרים רגע. וככה גם, דרך אגב, את עושה עבודה עם עצמך, את בודקת מה הערכים שלך, נכון. מה מתאים לך, מה את מחפשת. הוא סופר חשוב. זה כמו, את יודעת, זה מצחיק, זה כמו עכשיו ללכת לסופר, אני יכולה ללכת לסופר כשאני רעבה, ואני אקנה חצי סופר. ואם אני הולכת לסופר עם רשימה, ממוקדת, אני באה עם הסנטר שלי, אני יודעת מה אני מחפשת במישהו, מה אני רוצה לראות, כשאני מגיעה מוכנה ונוכחת, אחרי שעשיתי עבודה עם עצמי, ובלי לחץ, רוגע, אותנטיות, תהיו אתם. הכי חשוב. זה ממש חשוב. אתה לא חושבת שזה לפעמים, את אומרים את זה כזה, תהיו אתם, ואנשים לפעמים מרגישים שזה קלישה. כי מה, אבל אני באה להרשים בדייט, כאילו, אני באה להוציא את הטוב שלי, אני לא באמת יכולה להיות אני. מה, להראות לו את הקריזות שלי? את לא תראי את הקריזות בפעם הראשונה, את יודעת, ולכולנו יש כאלה. מתישהו הם יתגלו. מתישהו הם יתגלו, כן. דרך אגב, זה שוב, זה המקום להקשיב לצד השני, באיזה מילים הוא משתמש, איך הוא רואה את העולם, האם הזווית ראייה שלו היא כמו שלך. אז כן, אז זה המקום להגיע ולבחון את זה. מהמם. ולהיות אני. טוב, ליזוש, תודה רבה לך על כל הטיפים, על כל הידע, ההכוונה הזאת. זה באמת כל כך כל כך חשוב, איך אני מגיע לדייט, איך אני מתנהל, כי היום הדייטים זה טק, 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 כל כך הרבה, לפעמים אני כבר לא באמת עוצר רגע לחשוב, אני פשוט עושה את זה כאיזושהי משימה, ויש באמת, הבאת אלינו היום לפרק הזה המון כלים, המון ידע, מאוד מאוד שימושי. אני חושבת שמי שיבחר לקחת את זה, חד משמעית ירוויח ויהיה לו דייטים הרבה יותר מוצלחים. שיהיה בהצלחה לכל אלה שיוצאים לדייטים. נתראה בחתונה, בשמחות, בבריתות. תודה יעלי.